הכל אפשר לראות והכל זהב. כל דבר פתאום מותר, במיוחד היום. בכל מה שאי אפשר, אפשרי פתאום. אז איך נספיק וננסה? ואיך נראה ונעשה? את כל מה שלנו מחכה ביום הזה. מחכים לי כאן, רק צריך לרצות מאוד ולא לאחר. פתאום אתה נכנס לעולם אחר. אז איך נספיק וננסה? ואיך נראה ונעשה? את כל מה שלנו מחכה ביום הזה. נספיק וננסה, ואיך נראה ונעשה? את כל מה שלנו מחכה ביום הזה. נספיק וננסה, ואיך נראה ונעשה? את כל מה שלנו מחכה ביום הזה. שומפי! אין שם! איפה אתם? תראו מה הבאנו לכם! בלה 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 בלה. ססי, אולי הם נכנסו למים? רק שלא ייכנסו לבריכה של הקרישים. הנה אנחנו! צ'ומפי ואני רוצים לשחות עם הדגים במים. איך אנחנו נראים? נפלא. איך המשקפות שלנו? נפלא, נפלא, זה כל כך מתאים לך. סוכריות! יש סוכריות! גם צמר גפן מתוק על מקל. בלונים. בואו תגמרו לאכול, כי עוד מעט ניכנס למופע של הדולפינים. נראה גם את דודי דולפין? שמעתי שהוא יודע לשחק אפילו כדורסל. כן, כן, הוא יודע הרבה דברים. הוא קצת שוויצר. רוקד, קופץ, נהנה ממחיאות הכפיים של הקהל. גם אני, גם אני. כן, אבל אל תחשבו שתמיד הוא היה שוויצר כזה. פעם... כן, כן, ספרו לנו סיפור של פעם. הם תמיד מתחילים בפעם, לפני שנים. טוב, אז... פעם, לפני כמה שנים, כשאתה צ'ומפי עוד מלצצת מוצץ, ואתה אין שם עוד היית מחותל בחיתולים, דודי דולפין הגיע לישראל, ושמע בפעם הראשונה בחייו את השפה העברית. ואם לומר את האמת, מה שדודי שמע, לא מצא חן בעיניו. בכלל לא. נכון שבתחילה הוא הקשיב בנימוס רב לדברי המאמנת שלו, כי זאת עליכם לדעת. מים סוף, עד האוקיינוס האטלנטי, אין בעל חיים מנומס כמו הדולפין. בוקר טוב, דודי. דודי, בוקר טוב. בוקר טוב, דודי. בוקר טוב, ברוך בואך לישראל. שמי יעל, ואני המאמנת שלך. איך אתה מרגיש? איך אתה מרגיש בארץ? אתה נשמע לא מרוצה, הבריחה קצת קטנה, אתה אומר, כן? אתה רגיל למשהו גדול יותר? אין דבר, יש לנו דברים אחרים שיסמכו אותך. מה למשל אתה רוצה לדעת? למשל, את כל האוכל שלך נביא ישר אליך, לא תצטרך להתרוצץ ולחפש בים. אתה לא רעב? אני יודעת שאתה מתגעגע ללהקת הדולפינים שלך ולים, אבל אל תהיה עצוב. כשתתחיל להתאמן אצלנו, תרגיש יותר טוב. יש לי רעיון. בוא נלך לראות את חץ ואת קשת מתאמנים לקראת המופע שלהם. כן. בוא נציץ בשקט כדי שלא נפריע להם. דודי שחה עם יעל בלי חשק, אבל למרות מצב רוחו הקודר, הסתכל בהתפעלות רבה בתרגילים המרהיבים שעשו חץ וקשת.
יפה, אה? חץ וקש, אתם אלופי המופע שלנו. אתה חושב שתוכל לבצע תרגילים כאלה? הרבה ילדים יבואו וימחאו לך כפיים, יבואו לראות אותך בהופעה וישמחו שאתה עושה... דודי! יעל לא הספיקה לסיים את המשפט, ודודי הפנה את ראשו בכעס ונעלם במעמקי הבריחה. דודי! דודי, חזור, אין עמיה, דודי! הוא חיפש לו את הפינה האפלה והרחוקה ביותר, הרחק מיעל ומבני אדם. וכך, ימים רבים, לא התקרב דודי אל המאמנת שלו, ואפילו הדגים המשובחים ביותר שהציע לו יעל לא הצליחו לפתות אותו, אף על פי שהיה רעב מאוד. דודי, דודי, 5 ימים בלי אוכל. אתה לא אכלת מיום שבאת לארץ, דודי, אתה הולך ונעשה רזה מיום ליום. אתה מרגיש לא טוב? כואב לך הראש? הבטן? הזנב? אולי תרופות יועילו? הנה, תרופות נגד שאלת, נגד נזלת, אולי סירופ? הנה, ויטמינים. אולי ויטמינים, דודי? אתה לא רוצה? יש לי רעיון. מוזיקה! מוזיקה היא תרופה בדוקה נגד עצבות. הנה דודי, תקשיב. המוזיקה הזאת לא מוצאת חן בעיניך? Could be happy and contented I used to think that happiness had ג'אז, פופ, מצד הפזמונים ואפילו מוצרט דבר לא הועיל דודי סרב להתקרב אל יעל אמנם הוא עלה מזמן לזמן מעל לפני המים כדי לנשום אוויר אבל גם אז לא העיף אפילו מבט לעבר המאמנת הדואגת לאחר שכל מאמציה נכשלו הלכה יעל למשרדיו בתקווה למצוא תשובה לבעיה באחד הספרים הרבים שהיו שם. לא היה ספר על דג או דולפין שלא עיינה בו. אך גם בהם לא מצא שום רמז שיסביר את פשר התנהגותו של דודי. ואז, כאשר נואשה מכל הפתרונות, החליטה לנסות עוד דבר אחד. אני אתקשר אל המומחה הגדול לדולפינים. דוקטור סם דגבי מאוניברסיטת הדולפינים שבפלורידה. אם הוא לא יוכל לרפא את דודי, לא תהיה ברירה ונצטרך להחזיר את דודי לים. חבל. כל כך חמוד. דוקטור סם דגבי, סם דגבי. הנה מצאתי. הלו? דוקטור דגבי? כאן יעל מישראל. כן. אתה זוכר אותי? כן, הייתי תלמידה שלך. מה שלומך? תראה, יש לי בעיה חמורה. דולפין חדש, כן, הוא מתבודד, עצוב, לא אוכל 7 ימים. אני פוחדת שנצטרך להחזיר אותו לים. מה, באמת? תודה רבה לך. באמת תודה. דוקטור דגבי, שלמד להבין ולדבר דולפינית אצל דוקטור דוליטל הנודע, לא היסס רגע. הוא הזעיק מיד את צוות מטוסו הפרטי, וכעבור זמן לא רב, נחת בנמל התעופה בן גוריון, ומשם הגיע ישר במסוק אל הבריחה של דודי. Thank you.
הוא החל מיד בבדיקות. הוא בדק את טיב המים בבריכה, את כמות הרעש בסביבה, ואף ירד אל מעמקי הבריכה כדי לבדוק את דודי מקרוב. במשך כל זמן הבדיקה לא הוציא דודי מילה מפיו. יעל, אני לא יודע מה להגיד לך. המצב חמור מאוד. אני צריך להתייעץ מיד עם כמה מדיירי המקום. בבקשה. אולי הם יוכלו לעזור לי. בבקשה, דוקטור דגבי, אם אתה רוצה להתייעץ עם המנהל, עם המאמנים? לא, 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 לא. אני צריך להתייעץ עם כמה דגים ואחר כך עם הדולפין הראשי כאן. חץ? כן, כן, בדיוק. בבקשה. דוקטור דגבי עבר בין האקווריומים ושוחח עם הדגים הרבים. הוא רשם כל ידיעה חדשה בפנקה שלו. אחר כך ניגש לבריכה של חץ ושוחח איתו שעה ארוכה. מה אתה אומר? למסעות? אתה בטוח שזה למסעות? דבר כזה עוד לא שמעתי. אני מוכרח לבדוק. חמישים למסעות? לא יאמן! 150 הסמכות לדקה! אני לא מאמין! דולפין מסמיק! בעצם למה לא? נדמה לי, היה לי מקרה דומה בדולפינריום שבהונלולו. למה לא חשבתי על זה קודם? יעל! יעל, אני יודע מה הבעיה. באמת, מה? ביישנות, פשוט ביישנות. דודי ביישן וזאת הבעיה שלו. הוא מתבייש להופיע. ביישנות? באמת? ביישנות? זוהי כל התורה על רגל אחת. הדולפין זקוק ללהקה סביבו. בלי העידוד והקרבה של להקת הדולפינים, הוא חש בודד ועצוב. בלעדיה דודי מתבייש להופיע. כל אפשרות להציע לדודי להקה של דולפינים. ישחרר את דודי והוא יחזור לים. חבל לתת לו לסבול. אני מאוד אתגעגע אליו. אני הולכת לפתוח את הפתח בתחתית הבריכה שמוביל ל... לא יצרי, למד ממהרת כל כך. מעולם עוד לא הייתה בעיה הקשורה בדולפינים שלא הצלחתי לפתור. באמת? וגם לבעיה של דודי יש פתרון. כן? באמת, מה? חברה. נביא לו חברה. בת זוג שתופיע איתו. חברה? אתה בטח מתבדח, דוקטור דגבי. לא, אני מדבר ברצינות. יש פתגם בשפה הדולפינית הקדומה האומר שאהבה קטנה מבטלת צרה גדולה. אם הוא יתאהב, אני מקווה שהכל יבוא על מקומו בשלום. אבל צריך למהר. כבר 7 ימים לא בא אוכל אל פיו. זה רעיון נהדר, אבל איפה נמצא החברה לדודי? שוב נחלץ חץ לעזרה. הוא סיפר לדוקטור דגבי על מאמר שקרא בדבר לדולפין, עיתון הדולפינים בישראל. מסופר היה שם על דולפינה עצובה באילת, ושמה דולפית, שיש לה סימני מחלה דומים לאלו של דודי. מובן שהוחלט להפגיש אותם מיד. איזה מתח! אני כבר סקרן לדעת מה הסוף. סבלנות, סבלנות, אנחנו מגיעים לסוף הסיפור.
דוקטור דגבי קיבל את הסכמתה של האלמה דולפית להיפגש עם דודי בבריחה שלו. כמובן, לאחר היסוסים ולמסעות, זאת אומרת, הסמכות. אצל דולפינים יש שתי אפשרויות. או שאין להם שום עניין זה בזו, או שהם מתאהבים במבט ראשון. תשמחו ודאי לשמוע שדודי ודולפית התאהבו זה בזו ונקשרו מאוד. לא עבר זמן רב ושניהם הופיעו על פני המים, התקרבו אל יעל ואכלו בתיאבון את הדגים שנתנה להם. יעל החליטה להתחיל מיד באימונים. כעבור 6 חודשים הודיע בגאווה שדודי ודולפית מוכנים להופיע בפני הקהל. אבל בתנאי שאף פעם לא יפרידו ביניהם ותמיד יהיו יחד. אין שם. גם אנחנו נופיע תמיד יחד? טוב. אבל בתנאי ש... קוראים לנו. בואו נלך מהר. אני כבר רוצה לראות את דודי ודולפית. ואת יעל המאמנת. לא, יעל לא תופיע היום. שמעתי שהיא נסעה לביקור קצר אצל דוקטור דגבי. בואו נלך מהר, המופע מתחיל. טוב לשחות במים, כמה טוב, כל היום בגן העדן הרטוב. האורות, הקצב, הצבעים, מחאו לנו כפיים, זה נעים. מחאו לנו כפיים, זה נעים. אם תרצו נרקוד בקצב או נשחה במעגל, אנו משתדלים מאוד פה לבדר את הקהל. טוב לסחוף במים, כמה טוב, כל היום בגן העדן הרטוב. האורות, הקצר, הצבעים, מחאו לנו כפיים, זה נעים. מחאו לנו כפיים, זה נעים. אם תרצו לקפוץ לגובה, זה מה שדולפין אוהב. נטיפות של מים על כל מי שיתקרב. טוב לשחות במים, כמה טוב, כל היום בגן העדן הרטוב. האורות, הקצר, הצבעים, מחאו לנו כפיים, זה נעים. מחאו לנו כפיים, זה נעים. תרצו למשוך בחבל, זה מבצע לא קל בכלל. כל מה שאתם תגידו, נעשה אם רק נוכל. טוב לשחות במים, כמה טוב, כל היום בגן העדן הרטוב. האורות, הקצב, הצבעים, מחאו לנו כפיים, זה נעים. מחאו לנו כפיים, זה נעים. נשחק בכדורגל, נשחק בכדורעף. כל דבר אבל בתנאי שתמחאו נא לנו כף. טוב לשחות במים, טוב לשחות במים, טוב לשחות במים, כמה טוב.